ממשלה כזאת תהווה פגיעה חמורה בביטחון ישראל. ממשלת מיעוט בתמיכת תומכי הטרור היא ממשלת החלומות של החמאס. לא רק של החמאס. גם של האיראנים וגם של חיזבאללה. יחגגו גם ברמאללה וגם בטהרן וגם בעזה. שמעתם את שליט איראן אתמול, הוא אומר, יופי, ניפטר מנתניהו, ניפטר מנתניהו, ניפטר מכולנו. כל מי שיושב כאן, כל מה שאנחנו מייצגים, ונקים ממשלה רעה לישראל, מסוכנת לישראל. עכשיו, למה עושים זאת חברי כחול לבן? למה הם עושים זאת? אני יכול להגיד לכם שדבר אחד שאתם יכולים להסיר מעל הפרק, הם לא עושים זאת בגלל דת ומדינה. כל החברים כאן שנמצאים יכולים לספר, חברי העשיות החרדיות יכולים לספר על כל המגעים שהיו בחודשים האחרונים בין כחול לבן לבין עשיות החרדיות כאן. יש פה מישהו שהם לא פנו אליו? אולי, אחד, אני לא מכיר. אם זה היה תלוי ביאיר לפיד, בסוף, ברגע המבחן, היה לובש שטריימל, היה מניח תפילין פעמיים ביום,